הדובר הבא שלנו הוא ריקרדו גנץ, דוקטורנט במחלקה ללימודים קלאסיים וחבר תוכנית ניצצות, שדבר על ההיבטים הרטוריים. אני בשנים האחרונות מלמד רטוריקה באקדמיה ומחוץ אליה, בהיבטים המאוד מאוד פרקטיים. אחת השאלות הראשונות שאני תמיד שואל סטודנטים, זה מה מטרתו של כל נואם. בדרך כלל הרוב המוחלט טועה ואומר שהמטרה של נואם היא להעביר מסר או לשכנע. והאמת היא שכבר אריסטו מדבר על זה שהמטרה של נואם היא להניע לפעולה. נואם טוב בסוף לא רק רוצה שאנשים ישמעו אותו, יבינו את המסרים שלו, ישתכנעו מהם, אלא המטרה היא שבסוף הדברים יגיעו לידי איזושהי פעילות קונקרטית ומשמעותית. הרמב״ם במהלך ספרו, בעיקר ביד החזקה ברוב ספרו, עוסק בעובדות ובמה שאריסטו קורא דיבור לוגי. אבל בסוף הספרים שלו וגם בסוף ספר קניין, הוא משתמש הרבה בדיבור רטורי, שהמטרה שלו היא כבר מטרה שכנועית, וריקרדו ידבר על הכלים בתורת אריסטו שמאפשרים לנתח את הסגנון ולהבין את המטרה. בבקשה, ריקרדו. דבר ידוע בין לומדי המשנה תורה, זה שהרמב״ם כתב את חיבורו בצורה מאוד ישרה. על מה אני מתכוון? במשנה תורה, הרמב״ם לא מצטט, הוא לא הביא מחלוקות, הוא לא הביא דעות שונות, פשוט הוא הביא את המסקנות שלו על כל דיני הגמרא, ובעתים רחוקות גם את ההלכות מבוססות על דברי הגאונים. כך זה כל משנה תורה, הלכה אחרי הלכה. למרות זאת, כשאנו מגיעים בהלכות האחרונות של כל ספר, יש משהו שונה. ואז זה מה שאני בא לדבר, ואני מבקש למי שאין את הדפי מקורות לקחת, שאני אשתמש הרבה בדפי מקורות. ואז בוא נתחיל פה, שכשאנו, תסתכלו בבקשה במקור ראשון, שזה דוגמה של ההלכה שהרמב״ם מביא. אז אני קורא פה בספר קניין, הלכות עבדים, פרק ה' הלכה א', עבד כנעני נקנה בחמישה דברים, וקונה את עצמו בשלושה, נקנה בכסף או בשטר או בחזקה או בחליפין או במשיכה, וקונה את עצמו בכסף או בשטר או בראשי איברים, ועבד קטן הרי הוא כבהמה, ונקנה במשיכה כמשיכת הבהמה. וכבר ביארנו בתחילת ספר זה כל הדרכים שעבדים נקנים בהן. טוב, יש לנו דין שבא ישר מהגמרא במסכת קידושין, הרמב״ם הוא מסכם את הדין ומביא אותו כהלכה. כנראה מאוד פשוט. עכשיו, בוא להסתכל בהלכה האחרונה בספר קניין. אנו אקרא בדפי מקורות, במקור השני. אז מותר לעבוד בעבד כנעני בפרך, ואף על פי שידין כך, מידת חסידות ודרכי החוכמה, שיהיה אדם רחמן ורודף צדק, ולא יכביד עולו על עבדו, ולא יצר לו, ויאכילהו וישקהו מכל מאכלו ומכל משקהו. חכמים הראשונים היו נותנים לעבד מכל תבשיל ותבשיל שהיו אוכלים, ומקדימים מזון הבהמות והעבדים על סעודת עצמן. הרי הוא אומר, כעיני עבדים על יד אדוניהם, כעיני שפחה על יד גברתה. וכן, לא יבזהו ולא ביד ולא בדברים, לעבדות מסרן הכתוב, לא לבושה, ולא ירבה עליו צעקה וחס, אלא ידבר עמו בנחת, וישמע טענותיו. וכן מפורש בדרכי יוב הטובים שישתבח בהן. אם אמס משפט עבדי ועמתי בריבם עמדי, הלא בבטן עושני עשהו ויחוננו ברחם אחד. אז הרמב״ם ממשיך, ואין אכזריות ועזות מצויה אלא בגויים הערלים. אבל זרו של אברהם אבינו והם ישראל שהשפיע עליהם הקדוש ברוך הוא טובת התורה וציוון בחוקים ומשפטים צדיקים, רחמנים הם על הכל.
וכן במידותיו של הקדוש ברוך הוא שציוונו להידמות בהם. הוא אומר ורחמיו על כל מעשיו, וכל המרחם מרחמים עליו, שנאמר ונתן לך לרחמים וריחמך וירבך. Okay. אני מניח שכולם יכולים להרגיש שיש משהו שונה בין ההלכה שקראתי עכשיו ולהלכה שקראתי קודם. אבל בכל ההלכה האחרונה, בכל סדר וסדר, יש משהו בסגנון שנראה שונה. ואני עכשיו, מה שאני מדבר, נוגע בדיוק בהבדלים אלה. ויש כמה שאלות מרכזיות. האם השוני שאנו רואים זה שוני באמת? ובהנחת שכן יש שוני, מה בדיוק הוא? ומה הרמב"ם מתכוון עם השימוש הזו? אז קודם כל, איך להחשיב? האם אנו יכולים לדעת מה הרמב"ם ידע על הסגנונות של טקסטים? האם הרמב"ם דיבר במקום כלשהו על סגנונות של טקסטים? והתשובה לשתי שאלות אלה היא כן. קודם כל, אנו צריכים להסתכל בדללת על חיירין, שנקרא בעברית המורה הנבוכים, בספר ראשון, פרק למד דלת, שמופיע במקור, בדפי מקורות, במקור 3. ואז הרמב״ם אומר, והרי הכרחי למי שירצה להגיע אל השלמות האנושית, להכשיר את עצמו תחילה במלא את ההיגיון, ואחר כן במקצועות הכשרתיים כפי הסדר, זה בסופו של דבר הגיאומטריה, ואחר כן במדעי הטבע, שזה מה שנקרא ביוונית הפיזיקה, ואחר כך במדעי האלוהות, שזה המטאפיזיקה. אז הרמב"ם מביא פה את מה שאדם מוכרח ללמוד כדי להגיע לשלמות האנושית. ומה חשוב לנו זה הדבר הראשון, המהלכת ההיגיון. ומה זה בדיוק מהלכת ההיגיון, או בערבית צינל מנתיק? גם אפשר לדעת מה הרמב"ם חשב על זה. ואיך? הוא כתב ספר שנקרא מקלה פיצינת על מנתיק, או בעברית מאמר במלאכת ההיגיון. מאמר הזו הוא ספר קטן שיכול להיות שהוא החיבור הראשון של הרמב"ם היבר. חשוב לדעת שבמורה הנבוכים יש הפניות לספר הזו, וגם הוא עבר כמה תרגומים לעברית. התרגום הראשון על ידי הרב משה אבן טיבון, ואחרי על ידי הרב אחיטוב במאה ה-13, ואחרי על ידי הרב יוסף ביבס במאה ה-14, ולפני כמה עשרות שנים על ידי הרב יוסף קפח. המטרה של הספר הזו היא לא ללמד את מלאכת ההיגיון בשלמותה, אלא להסביר את הטרמינולוגיה הבסיסית לאלה שלא יודעים שום דבר עליה. למעשה, הספר נוגע בקיצור נמרץ במושגים החשובים בכל מלאכת ההיגיון. ומה כולל אותה? אז מאוד חשוב לנו שבפרק י' של מלאכת ההיגיון, הרמב״ם הוא מפרט כל הספרים שמהם הבסיס של מלאכת ההיגיון. אז תסתכלו בבקשה במקור רביעי. ואילו העשרה המינים, האחד מהם הוא הראשון, הוא עצם. והתשעה מקרים, ולכל אחד מהם סוגים אמצעיים וסוגים אחרונים, ופריטים והבדלים וייחודיים, ואילו עשרה סוגים העליונים הם שאנו קוראים האמירות. והדיבור על האמירות הללו וכל הנספחיהם והדוגמות מיניהם, אמצעים, פריטיהם, הוא ממה שאינו מתאים למאמר זה שאנחנו בו. עכשיו שזה חשוב. והוא ספר הראשון מספרי ההיגיון, שזה מה שביוונית שקוראים קטגוריאי. והוא כולל כל המושכלות הבודדות אשר מורים עליהם בביטויים הבודדים. והספר השני מספרי ההיגיון, הוא כולל את המושכלות המורחבות והביטויים המורחבים
והוא ספר ההסברה, שזה ביוונית הפרי הרמנייס, והספר השלישי הוא ספר ההיקש, שזה האנליטיקון פרוטרון ביוונית, וכבר הזכרנו לעיל, עניין היקש ותארה וסוגה ושלושת הספרים הללו, הם ספרים כוללים למה שיבוא אחריהם מחמשת הספרים הנותרים. והספר הראשון מחמשת הספרים, ואז סליחה שיש קצת טעות בדפי מקורות, שהוא מדלג על החמישי, ובאמת, והספר הרביעי הוא ספר ההוכחה, שזה אנליטיקון היסטרון, והספר החמישי הוא ספר הוויכוח, שזה הטופיקון, והספר השישי הוא ספר ההטפה, שזה הטכניס רטוריקס, והספר השביעי הוא הספר השעה, שזה הסופיסטיקון אלנכון, והספר השמיני הוא ספר פיוט, שזה פריפואטיקה. והנה נתבר לענייני חמשת הספרים הללו. עכשיו, ספרים אלה הם ספרי אריסטו, ו... נהוג לקרוא אותם בשם כללי של אורגנון. והספרים אלה זה מה שנחשב המלאכת ההיגיון. וגם חשוב לציין שבארצות ערב וגם אצל הרמב״ם, האורגנון האריסטוטלי, כלומר כל המלאכת ההיגיון, זה כולל גם את הרטוריקה וגם את הפואטיקה. בניגוד, האורגנון בשימוש בארצות נוצריות, וככה עד ימינו. וזה נושא מאוד מעניין בפני עצמו, אבל לא, אי אפשר להיכנס עכשיו, ואז אני ממשיך. ולמה ספרי אלה חשוב עלינו? בגלל שבתוכם יש תורה שלמה של סגנונות של נאומים. נאומים במובן הרחב ביותר של מסר כלשהי מבן אדם לקהל, שיכול להיות בן אדם אחד או יכול להיות כמה שירצה. מכיוון שהרמב״ם הוא גם מצטט מספרים אלה במורה נבוכים, וגם הוא דיבר על אותו עניין בפרק ח' של מלאכת ההיגיון, אין לי ספק שהרמב״ם הכיר את זה טוב. וכדי להבין, אנו צריכים לפנות לאריסטו. ולפי אריסטו, יש ארבע סוגים שונים של נאומים. נאום פואטי, נאום רטורי, נאום דיאלקטי ונאום לוגי. ומה ההבדל ביניהם? ההבדל הוא במובן הקוגניטיבי וגם בטליאולוגיה. אני אסביר. הנאום הפואטי מדבר על הדברים האפשריים, ביוונית תאג'ינתא. ומטרתו היא לתת התרשמויות ולהתעורר רגשות על השומע, שיכול להיות, כמו שאמרתי, בן אדם אחד או קהל שלם. דוגמה פשוטה לזה היא כשאנו רואים סרט או הופעה בתיאטרון, לא חשוב האם הגיבור, כן, הוא היה קיים או לא, שהוא אמיתי או לא, שזה היסטורי או לא, לא חשוב אם זה פאודה או זה מלחמת הכוכבים, לגיבורים יש דילמות. ויש קושי, ויש בחירות, ואלה הם חלק מהדילמות האפשריים, ושעל ידם יתעורר רגשות, אם כמובן שאם הדיבור מוצלח. עכשיו, הנאום הרטורי הוא מדבר על הדברים המסתברים, ומטרתו היא לגרום לשומע להחליט על משהו. הנאום הרטורי לא רק נותן התרשמויות, אבל מוביל לשומע להחלטה. כמובן שכאן נכנס הכושר השכנוע של הנואם. שימו לב שההחלטה של השומע היא לאו דווקא על מה שאמת או לא אמת, אלא על מה שמסתבר כעדיף. כלומר, השומע, כשהוא מחליט, הוא לא דווקא הוא יחליט על האמת, הוא יחליט על מה שנראה לו עדיף בין האופציות שבא לפניו, וזה החלטה למעשה. עכשיו, אריסטו, הוא מסביר שיש שלושה סוגים של נאומים רטוריים. אחד קשור לחובב, אחד לעבר ואחד לעתיד. הנאום על העבר הוא הנאום המשפטי.
שהנואם מנסה לשכנע את השומע על מה שהוא מסנגר או שהוא מקטרג, והוא מדבר גם על הצדק או אי צדק. הנאום על העתיד הוא הנאום הדליברטיבי, שהנואם מנסה לשכנע את השומע על מה שהוא ממליץ או שהוא לא ממליץ. וסוף סוף, הנאום על החווה הוא הנאום הייצוגי. ובמילים של אריסטו, לנאום הייצוגי, הזמן המתאים ביותר הוא החווה. שהרי רק ביחס למצב עניינים הקיים בחווה, נוהגים הכל לשבח ולגנות. אם כי לעתים קרובות משתמשים גם בזמנים אחרים, בעבר כדי להזכיר ובעתיד כדי להציג תחזית. המעלות והמידות רעות קשורות עם הנאום רטורי הייצוגי. זה מה שאריסטו אומר. הנאום, אז אני ממשיך עם הנאומים, הנאום הדיאלקטי, שזה השלישי, מדבר על הדברים שיש הסתברות חזקה, ומטרתו היא להגיע על האמת, או על הדבר הכי קרוב ממנה. וכל הדברים המסתברים צריכים לעבור אנליזה רצינית עד שמגיעים לאמת, או להכי קרוב ממנה. דוגמה מאוד פשוטה זה המדע שבימינו, שהחוקרים הם מחפשים והם עושים כל מיני אנליזות וטסטים ורואים וחוזרים עד שמגיעים הדבר הכי קרוב כשאפשר לאמת. ובסוף הנאום הלוגי, וזה דבר מאוד חשוב, שהוא רק מדבר על האמת, והוא מספר על האמת מושגת על ידי הדיאלקטיקה. כלומר, בנאום הלוגי אין חידושים. החידושים שייכים לדיאלקטיקה, והדיאלקטיקה שנותנת את ההוכחות. הנאום הלוגי הוא רק מסדר ומעביר את החידושים שכבר הוכחו על ידי הדיאלקטיקה. חשוב לציין גם שהרמב״ם דיבר על זה, אבל בקיצור מאוד מאוד גדול במלאכת ההיגיון בפרק ח', מי שרוצה יכול לראות באמצע לקראת הסוף, יש שם. עכשיו שראינו את תורת הנאומים שהרמב״ם ידע, אנו יכולים לחזור למשנה תורה ולהבין את ההבדל בין ההלכות הרגילות להלכות האחרונות ובפרט בספר קניין. ודבר ראשון, ברור שברוב ההלכות הסגנון הוא מה שנקרא הנאום הלוגי. ולמה? שבהלכות, חוץ מההלכות האחרונות, הרמב״ם הוא רק מוסר את מסקנתו של הגמרא. הוא לא מביא שום הוכחה, הוא לא מביא ויכוחים, הוא לא מנסה לשכנע, פשוט הוא מוסר את המסקנות שלו. ובניגוד, בהלכות האחרונות, והיום אני רק מדבר על ההלכה האחרונה בספר קניין, הרמב״ם משתמש בנאום הרטורי. וכיוון שהוא משתמש בנאום הרטורי, סביר להניח שאפשר למצוא כמה אמצעים רטוריים. אז עכשיו נעשה קריאה של ההלכה האחרונה ונגלה כמה משימושים אלה. אני מבקש אז לחזור למקור השני שדפי המקורות, ואז אנחנו נקרא. אז קודם כל, 10 מילים הראשונים משפיעים על כל הטקסט, וגם הם אחד מהמפתחות להבין אותו. הרמב״ם מתחיל עם אמירה שהיא הלכה פשוטה. מותר לעבוד בעבד כנעני בפרך. אין שום חידוש פה. ומה שהוא אומר היא רק המסקנה של הגמרא. אין קושיות, אין דעות אחרות והלכה ברורה. אבל מכאן, עד סוף הטקסט, הרמב״ם יגיד משהו שאם מקבלים כתוצאה, הבעל העבד יהיה מוגבל על מה שהוא יכול לעשות איתו. באיזה מידה? הרמב״ם מביא דברים שמתנגדים על ההלכה הפשוטה. בוא נראה. הרמב״ם אז אומר,
ואף על פי שהדין כך, אני רוצה לציין שהאף על פי, שבאף על פי יש פונקציה כפולה. הביטוי אומר לנו שהרמב״ם היה מודע לגמרי על מה, על מה הוא הדין, אבל הוא גם בא להתנגד לו. וכאן עד סוף, ומכאן עד סוף, עד הסוף, יהיה את הנימוק שלו, השכנוע שלו, אי הוא יכול לעשות אנשים להחליט בדברים שמנגד הדין. אי הוא יכול לשכנע אנשים לעשות את זה. ואז שווה לקרוא מה שאריסטו מדבר על הדבר. אז תסתכלו בבקשה במקור 5, שהוא אומר, ברור שאם החוק הכתוב בניגוד למעשה, יש להשתמש בחוק הכללי, כראוי ביותר וצודק ביותר, ושהאיש היותר טוב הוא שמקיים ושומר החוק הלא כתוב יותר מהחוק הכתוב. אריסטו, הוא אומר שבמקרים שרטוריקן הוא צריך להתנגד אל חוק הכתוב, הוא צריך להשתמש על החוק הבלתי כתוב. ולגבי החוק הלוק הבלתי כתוב, אריסטו הוא אומר ש, ואז בבקשה תקראו במקור 6, מכיוון שיש כאמור שני סוגים של מעשי צדק ועוול, אלא שנעשים כלפי החוק הכתוב ואלה שנעשים כלפי החוק הבלתי כתוב, אלה שהחוק הכתוב מדבר עליהם כבר נדונו, ואילו אלה שמתייחסים לחוק הבלתי כתוב נחלקים לשני סוגים, האחד מקורו בהקצנה של המידה הטובה או הרעה, ושכרו הוא גנאי או שבח, קלון או כבוד או תגמולים למיניהם, כגון הכרת טובה למיטב, השבת טובה תחת טובה, מתן עזרה לידידים ועוד כיוצא באלה. ואילו השני מקורו במה שנשמעת מן החוק הכתוב וייחודי לציבור מסוים, שהרי האגון נראה שהוא צודק, אבל ההגינות היא צדק שמעבר לחוק הכתוב. ואנו נראה שהרמב״ם במהלך הטקסט הוא עושה בדיוק את זה. הוא יביא 5 סיבות למה לא ראוי לעשות מה שרוצים עם העבד. והרמב״ם מתחיל את השכנוע עם האמירה ש... אז בוא לחזור על משנה תורה, בוא להמשיך. מידת חסידות ודרכי החוכמה שיהיה אדם רחמן ורודף צדק. והרמב״ם מביא שני סיבות למה להיות רחמן ולרדוף צדק. אחד, זה מידת חסידות. ושתיים, זה דרכי חוכמה. מידת חסידות ודרכי החוכמה הם משהו שברטוריקה קוראים קוינוי טופוי. הקוינוי טופוס, שזה ביחיד, בין היתר הוא רעיון שנועם יכול להניח שכל או כמעט כל הקהל השומע מודע והוא מסכים. אני אתן דוגמה מהפוליטיקה הישראלית של ימינו. כל המפלגות ביד שלום. הבית היהודי ביד שלום, הליכוד ביד שלום, העבודה ביד שלום, יש עתיד ביד שלום, הרשימה המשותפת ביד שלום, וכולנו ביד שלום. כמובן שהדרך שכל אחד מתכוון להגיע לשלום זה שונה. ויותר חשוב, לכל מפלגה יש רעיון של עצמה לגבי מה זה שלום. כמובן שהנועם, שהנאום של כל המפלגה הוא לא יכול להיות רק אנחנו ביד שלום, והם צריכים למכור את התוכן שלהם, את הנרטיב שלהם. אבל לפחות כשאומרים אנחנו ביד שלום, לפחות בנקודה התחלתית יש הסכמה שמאוד מאוד קשה למצוא מישהו שיגיד אני לא ביד שלום. וזה מה שנקרא ברטוריקה קוינוס טופוס. זה אחד מן הדוגמאות. אז
לגבי להיות חכם, להיות חסיד, לרדוף צדק ולהיות רחמן, הם דברים שסביר להניח שנחשבים טובים לכל אדם. כל אדם רוצה להיות חכם ורוצה להתנהג בצורה שיותר חכמה. לאו דווקא שכולם, או אפילו חלקם, ישלמו את המחיר כדי להיות חכם, אבל לכל הפחות זה נחשב כדבר טוב וראוי. חשוב לציין כי לרדוף מידת חסידות ודרכי חוכמה הם מצד אחד דברים שאפשר להניח שכולם יחשבו כדברים טובים וראויים, אבל מצד שני גם אפשר להניח שיש סוגים של אנשים שאמירות אלה לא מצליחים להוביל את הבן אדם לשום מעשה. ועד פה הרמב״ם הוא רק אמר שראוי לכל אחד להיות רחמן, חסיד, חכם, לרדוף צדק, אבל הוא לא אמר מה זה אומר למעשה. וזה בדיוק מה שהוא עושה בהמשך במשנה תורה, שהוא אומר, ולא יכביד עולו על עבדו ולא יצר לו, ויחילהו וישקהו מכל מאכלו ומכל משקהו. והרמב״ם הוא אמר במפורש שתי דברים שהבן אדם לא אמור לעשות, ושני דברים שהבן אדם כן אמור לעשות. זה מעניין שהשני הלווים הם כללים, אבל השני הדברים החיוביים הם ספציפיים. ואני אחזור עוד מעט על הנקודה הזו. בינתיים נמשיך ונראה שאחרי שהוא ציין את הארבע דברים אלה, הרמב"ם מסתמך על מעשי חכמים. ההסתמכות באנשים חשובים הם גם תכונה אופיינית של הרטוריקה. והרמב"ם במשנה תורה הוא כותב, חכמים הראשונים היו נותנים לעבד מכל תבשיל ותבשיל שהיו אוכלים, ומקדימים מזון הבהמות והעבדים על סעודת עצמן. הרי הוא אומר, כעיני עבדים על יד אדוניהם, כעיני שפחה על יד גברתה. למה הרמב״ם מביא את מעשי חכמים וחיבר אותם עם הפסוק? אריסטו כותב שברטוריקה יש מה שנקרא ביוונית אינטיממטיקוי טכנוי, החברים או אינטיממות בעברית, והם שלושה דברים כלליים לשכנוע, דרך רעיונות רציונליות לוגיות, במובן הרחב של לוגיקה, שזה דרך הלוגוס, דרך ההתעוררות של רגשות, שזה הפאתוס, ודרך האמינות של הדובר, שזה האתוס. כשהרמב״ם מביא גם את חכמים ראשונים וגם את התנ״ך, הוא מסתמך על משהו שאמין לקהל של הקוראים. הנחת יסוד של של המשפט שקראנו, שהמעשים של חכמים ראויים גם לשבח וגם לאמולציה. ובהמשך, הרמב״ם שוב חוזר על הספציפים לגבי איך רשאי האדם להתנהג עם העבד. שימו לב שמתחת מה שהוא מדבר עכשיו, יש את כל הדברים שהוא כבר אמר. אז כלומר, מה שאנחנו נקרא עוד קצת, יש כל הדברים שהוא כבר אמר, הדרך חוכמה, הצדק, הרחמנות, המעשים של גדולים וראויים לאמולציה, כל זה כבר יש כשהבן אדם ממשיך. ואז הרמב״ם כותב, וכן, לא יבזהו, לא ביד ולא בדברים. לעבדות מסרן הכתוב, לא לבושה, ולא ירבה עליו צעקה או כעס, אלא ידבר עמו בנחת וישמע טענותיו, וכן מפורש בדברי איוב, והוא ממשיך. אז בהמשך, הרמב״ם פה הוא משתמש בעוד אמצעי רטורי, שנקרא דיסוציאציה של מושגים, שזה באריסטו ברטוריקה דף 1398a. ובאמצעי הזו הנואם משתמש עם המושג אחד ומחלק אותו בשניים. אחד שבתוכו כל הדברים הטובים, המשובחים והמרוצים, ובמושג השני להפך.
ובוא נראה איך הרמב״ם עושה את זה. ואין האכזריות והעזות מצויה אלא בגויים הערלים. אבל זרו של אברהם אבינו, חם ישראל, שהשפיע עליהם הקדוש ברוך הוא, טובת התורה וציבם לחוקים ומשפטים צדיקים, רחמנים הם על הכל. המושג שהרמב״ם עשה את הדיסוציאציה הוא אדם. הוא חילק, יש שני סוגים של אדם. יש את היהודים מצד אחד, ויש את הלא יהודים. אז מצד אחד, הגויים הערלים הם הזותיים והאכזרים, והיהודים הם רחמנים על הכל, בגלל ההשפעה של התורה שבורא נתן לנו. במילים האחרונות, הרמב״ם מביא עוד סיבה. מי עושה ככה, יקבל שכר מידה כנגד מידה. ואז הוא אומר, וכן, במידותיו של הקדוש ברוך הוא, שציוונו להידמות בהם, הוא אומר, ורחמיו על כל מעשיו, וכל המרחמים עליו שנאמר, ונתן לך רחמים וריחמך וירוויך. Okay. אז עברנו על התוכן בגדול, אבל יש עדיין דברים מאוד מאוד חשובים שעכשיו אנחנו יכולים לגלות. שני דברים שאני רוצה לדבר על המבנה הכללי שהוא עושה. הדבר ראשון שהרמב״ם מביא בסופו של דבר חמישה סיבות למה חשוב להתנהג ככה עם העבד. סיבה הראשונה, ועכשיו אתם יכולים להסתכל במקור 7, שזה קצת יותר מסודר. אז הסיבה הראשונה זה דרכי חוכמה ומידת חסידות, זה סיבה אחת. סיבה שנייה זה שהחכמים הראשונים הם עשו ככה. סיבה שלישית, שזו הדרך של היהודי להתנהג. סיבה רביעית, שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו. והסיבה החמישית, שהבן אדם שיעשה ככה, הוא יקבל שכר. אז יש ביטוי ברטוריקה שאין קהל אוניברסלי. כלומר, אותו נאום או אותה רעיון לא יכול לנגוע בלב של כל אחד ואחד מהקהל. בגלל זה, הרטוריקנים משתמשים עם דרכי שכנוע שונים, בתקווה שבסופו של דבר, הנאום בכללותו ינגע בלב של כל הקהל, לפחות מעט כל הקהל. ואם נסתכל על דרכי שכנוע שהרמב"ם מביא, אנו יכולים לראות שיש הדרגה בין כל דרך ודרך. הדרך הראשון מדבר רק למישהו שרוצה את חוכמה ומידת חסידות. הדרך השני יכול לדבר למישהו שאולי הוא לא רוצה להיות חסיד, אבל חשוב לו את מעשי ראשונים, וזה שווה לו לנסות לפחות לעשות אמולציה. והדרך השלישי, לאלה שאפילו הם לא רוצים לעשות את האמולציה של מעשי ראשונים, אבל הם מסכימים ומקבלים שהמעמד היהודי שלהם נחשב סיבה מספיקה כדי להתנהג ברחמנות. הדרך הרביעי, הוא פונה לדבר הכי בסיסי של הדת. הקדוש ברוך הוא ציווה אותם. ובסוף, הדרך החמישי, הוא פונה לדבר בסיסי של בני אדם. שזה האינטרס שלו. אתה תעשה את זה, ואז אתה תקבל בחזרה. ברור לי שבהלכה הזו, הרמב״ם הוא לא רק רוצה להביא מה שמידת חסידות לעשות, ומה זה האידיאל, אבל הוא חושב שלמרות שהדין ככה, שאנו צריכים להתנהג ברחמנות. זה מאוד ברור. אבל אולי זה קשה לדעת בדיוק מה הוא התכוון בכך, אבל יש לנו לפחות רמז במבנה עצמו של ההלכה, ומאוד מעניין להסתכל עכשיו במקור האחרון בדפי מקורות, ותראו את החלוקה. יש לנו פה מה שנקרא מבנה חייסתי.
והוא מאוד מאוד ברור. במקור, שעכשיו, אני חילקתי את הטקסט בשבע פסקאות, אתם יכולים לסתכל במקביל, גם בשבע וגם בשמונה, שאני חילקתי את הטקסט בשבע פסקאות. אז יש הקבלה בין פסקאות אלה, בגלל זה שסימנתי A ו-A עם סלאש כזה. והפסקה הראשונה היא מקבילה לאחרונה, השנייה מקבילה לשישית, השלישית לחמישית, ובאמצע יש המסר העיקרי לגבי המעשה. כלומר, כל הטקסט סביב מהפסיקה המרכזי שמסומן ב-X. מה היא אומרת? אני קורא, וכן לא יהיה בזהו ולא ביד ולא בדברים. לעבדות מסרן הכתוב לא לבושה. לא ירבה עליו צעקה וכעס, אלא ידבר עמו בנחת וישמע טענותיו. אז בפסקה שלפני ואחרי ה-X, זה הפסקה C, יש לנו את מעשי אדם. בפסקה שלפני הפסקה המרכזי, הרמב"ם מדבר על מעשי חכמים, ובפסקה האחרי הוא מדבר על מעשה של היהודי. ולפני זה, שלב לפני זה, בפסקה B, הרמב"ם הוא מדבר על המידות. למעלה, הרמב"ם מדבר על המידות חסידות, ולמטה על המידה של הקדוש ברוך הוא שאנו חייבים להידמות. ובסוף, הפסקה הראשונה והאחרונה, הן כל כך מתאימות שאפשר לקרוא אותם באופן שותף, ומעבר לזה, הם גם מסכמים את ההלכה הזו. אם היינו צריכים לסכם את ההלכה הזו, אנחנו היינו יכולים רק לקחת את הפסקה הראשונה והאחרונה, ומה יוצא? וכאילו, מותר לעבוד בעבד כנעני בפרך, ואף על פי שהדין כך, כל המרחם מרחמים עליו, שנאמר ונתן לך, וממשיך. אז לסיום, מאוד ברור שיש סדר בהלכה הזו, וגם ברור לי שיש הרבה יותר דברים לדבר על זה. אני כתבתי כ-6,000 מילים, הייתי צריך לקצר כדי להכניס את להרצאה פה. ויש מלא דברים. אז ניסיתי להראות להם שההכרת ארבע נאומים בכלל והרטוריקה בפרט יתרום לנו לגלות פנים חדשות של תורת הרמב״ם, ואם ירצה השם אני אמשיך בעבודה זו. אז אני אשמח לקבל שאלות, ותודה רבה.